עמק יזרעאל, הגדול והפורה בעמקי הארץ. כבר במקורות העתיקים כונה בשם העמק, בה"א הידיעה. כינוי זה שמור לו עד היום. העמק חוצה את שדרת ההר של הארץ ומפריד בין ערי הגליל לערי השומרון. בהיותו המסדרון הרוחבי הנוח היחיד בצפון, נודעת לעמק חשיבות אסטרטגית, ולכן היווה במהלך ההיסטוריה זירה לקרבות ומאבקי שליטה. כאן נלחמו דבורה הנביאה וברק בן אבינועם וניצחו את סיסרא, שר צבא יבין מלך חצור. בתקופה זו היה עמק יזרעאל אזור פורה ומשגשג. בתקופת המקרא השתייך העמק ברובו לנחלת יששכר. בימי המשנה והתלמוד נכלל העמק בתחומי הגליל והיווה מרכז רוחני וכלכלי. כאן בבית שערים חי ופעל רבי יהודה הנשיא, חותם המשנה. למין המאה השישית הלכה ושקעה ההתיישבות בעמק יזרעאל. אדמותיו שלא נוקזו, הוצפו והפכו לביצות. בסוף המאה ה-19 חיו בעמק רק פלחים מעטים ורועי צאן נודדים, שמצאו פרנסה בשוליו. מצב זה השתנה בראשית המאה ה-20. התנועה הציונית, באמצעות הקרן הקיימת לישראל, החלה לרכוש את אדמות העמק מבעליהן הערבים. חלוצי העלייה השנייה והשלישית שעלו להתיישבות על אדמות אלה הפכו את העמק לגן פורח. העמק היה לתמצית ההגשמה של חלום הדורות, של שיבת העם לארצו ובניית חברה חדשה, חברה מבוססת על ערכי צדק, שיתוף ושוויון. בתוך דור אחד הפך העמק מאזור קשה להתיישבות בשל הביצות, היעדר דרכי גישה וקשיי ביטחון, לאזור שהוא ליבו החקלאי של היישוב בארץ ישראל. העמק היווה מעבדה לצורות התיישבות חדשות וייחודיות. כאן נולד מושב העובדים הראשון, נהלל. כאן נוסד הקיבוץ הראשון, עין חרוד. עמק יזרעאל הפך גם למרכז רוחני מדהים של הגות, יצירה וחידוש התרבות העברית של עם בארצו, תוך שילוב יסודות עתיקים וחדשים. שיר העדר מצלצל, זוהי ארצי ושדותיה, זהו עמק יזרעאל. תבורך ארצי ותהולל, מבית אלפא עד נהלל.
העמק נותר חקלאי וירוק במהותו עד היום. עם השנים התפתחו בו תעשייה מתקדמת, שירותי דרך ותיירות, אשר הרחיבו את בסיס הפרנסה והכלכלה. זאת במקביל לתהליכי הפרטה ושינוי חברתי וארגוני בחלק מיישוביו. אפשרויות מגורים חדשות בקיבוצי העמק, במושבים וביישובים הקהילתיים, יחד עם מגוון מקומות התעסוקה, מושכים לעמק משפחות צעירות, אשר מוצאות בו איכות חיים גבוהה, מרחבי נוף רוגעים, חינוך איכותי וחיי תרבות תוססים. המועצה האזורית עמק יזרעאל מונה היום 15 קיבוצים, 14 מושבים, 8 יישובים קהילתיים ו2 כפרי מיעוטים. לעיר יזרעאל עפולה מקום חשוב בתפיסה המרחבית. בואו נחזור עכשיו אל ההתחלה, אל החלוצים שבאו לעמק וגאלו אותו משממה ועזובה בת מאות שנים. מי היו האנשים המופלאים האלה? מאין באו? איך הצליחו לגבור על הביצות והבוץ, הקוצים והעבודה הקשה? איך חינכו את ילדיהם? על מה חלמו? איך הגשימו את חלומם? בואו יחד ונראה.